שלום לכם, אני דניאל קריצ'מר, אני מאמן אישי לשינוי קריירה ומאמן יועץ לשלום בתוך ארגון כדי שכל הכוחות של אנשים יהיו ביחד. רוב הכישורים האלה למדתי אצל מורתי דוקטור לאה ניואש. היא פתחה לי את הדרך לגישה שהיא כל כך רבת ממדים, רבת פנים, והכל מבוסס על התחייבות מוסרית ללא רבב. בשונה מכמה שיטות שפורחות על בסיס של התמכרות הלקוח אל השירות, דוקטור לאה ניואש משתדלת לשחרר כמה שיותר מהר את הבן אדם כדי להשתמש בכוחות עצמו, במיטב יכולתיו, עם כבוד ענק לערכים של הבן אדם. יש לה בירושלים אקדמיה שהיא הוציאה כמה דורות של מאמנים, והיא עומדת בראש בחלוץ של שינוי מהפכני בגישה לגדילה של בני אדם. אני ממליץ בחום, אני מאחל לכם הצלחה, תודה רבה.